טוב, ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים, שמחים מאוד לראות אתכם. השתבח שמו לעד, שלחנו לכם סרטון של יהודי בן 82, בן של ניצולי שואה שנולד בזמן השואה, אמא שלו ברחה מפולין לאלמאטה, ושם הוא נולד ליד הציון של אבא של הרבה. אבא שלו היה בצבא הרוסי, הוא טוב לכולם. ברוך השם, אשרי עם ישראל, בגיל 82 זכה לעשות ברית. הבן שלו הוא בעל תשובה, ממש לא יומן כי סיפר הסיפור הזה. ואיפה הבן שלו חזר בתשובה? היה בהודו, בדרמסלה, שם עם דרור שאול, אבל לפני זה הגויה, שעובדת עבודה זרה, ומשתחווים שם לפסל, לבובה, היא הפסל שלהם, השמן הזה, שלא שתה כל הדיאט, אז היא אמרה לו, לך, ערב טוב, אז היא אמרה לו, לך תניח תפילין, והוא הלך לקנות תפילין בתמימות, כי הגויה אמרה לו, הגויה שעובדת עבודה זרה, הלך לקנות תפילין, וכשהוא בא להניח אותם, אז היא אמרה לו, אל תניח את זה ליד הבובה, ליד הפסל השמן שלהם, תניח את זה בצד. לא יאומן כי סופר. הגויה אמרה לו, תניח תפילין. לא יאומן כי סופר. אז אנחנו לומדים, אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, משיח בן יוסף של דורו, שערי אורה. אז להסביר משהו שאתמול הסביר, רק שיהיה לכולם ברור כשמש. אנחנו, אור אין סוף, הוא נמצא בכל מקום. אור מקום, אין מקום לאתר פנוי מיני. אין מציאות בכל העולמות ומחוץ לעולמות, ובסדר ההשתלשלות, ולמעלה מסדר ההשתלשלות, ובתוך הכל יש את אור אין סוף. זה הקדוש ברוך הוא. אור אין סוף, עצמות אור אין סוף, נמצא בכל מקום. אז למה אנחנו אומרים שזה אור אינסוף? זה אור מקיף, כיוון שיש אסתר של העולמות על האור אינסוף, שהוא בכל מקום, כולל באור הפנימי, בכל מקום, כל מקום כולל כל מקום. אין מקלט אתר פנוי מיני, אין נקודה אחת בכל הבריאה ולמעלה מהבריאה שאין אור אינסוף. למה אנחנו קוראים לזה אור מקיף? מפינים את השאלה? אם זה בכל מקום, כולל בפנימי, כולל בכל, למה קוראים לו אור אין סוף? כי אנחנו, לא, העולמות לא מראים אותו בגילוי. בגילוי הוא רק באור מקיף, בתוך הפנימיות שלהם, שמחיה ומהווה אותם, יש מעין את כל העולמות כולם, זה בעלם. אז זה מה שסיימנו אתמול את השיעור. אלא שהחיות והשפע הוא בא בבחינת סובב, שאינו בבחינת גילוי, אלא בעלם, אבל הוא מהיום חיים ממש, הרי נקרא מחשבה הקדומה, בתוך הכל. אז למה אנחנו קוראים לו סובב? כי בסובב הוא בגילוי, ובתוך העולמות הוא באסתר, בשביל זה קוראים לו סובב, לא שהוא לא נמצא, הוא בשווה בכל מקום, בסובב ובפנימי, האור אין סוף. האם כולם הבינו או שצריכים להסביר את זה יותר טוב? טוב. עכשיו, מה אמרנו אתמול? שהיה רצון הכללי, ראווה דכל ראווין, מחשבה הקדומה, שם כל המציאות, כולל כל, הכל, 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 כולל שיהיה אצילות, כולל שיהיה בריאה, כולל שיהיה יצירה, כולל שיהיה עשייה, כולל שיהיה טוב לעם ישראל, כולל שיהיה שואה, כולל הכל, כל זה עלה ברצון הקדום. אחרי זה יש רצון פנימי, פרטי, על האור הפנימי עוד נדבר, לא, האור הפנימי נמצא רק בתוך
סדר ההשתל שלו, מהקו ומטה, מהקו שנכנס לתוך החלל ומטה. ופירוש מחשבה ורצון היינו בחינת אור וחיות ממש, כי כאשר עליו במחשבה ורצון, הרי זה הרצון במחשבה הוא מקור להמשכת האור והחיות, ממש להיות הדבר חי במציאות כך וכך, כמו שעולה בלשונו. ברגע שעלתה המחשבה, אז אמרנו שיש מחשבה כללית, שזה רצון כל הרצונות, רבה דרעבין, וזה מחשבה קדומה. אמרנו שיש רצון פרטי, שזה הרצון של הכתר של הצילות, שיהיה הצילות. והרצון של הכתר של הבריאה, שיהיה בריאה. והרצון של הכתר של העשייה, שיהיה יצירה. והרצון של כתר של העשייה, שיהיה עשייה. וזה הדרך הכל. עכשיו, האור אינסוף הוא מחיה ומהווה את הכל מעין ליש. ופירוש מחשבה ורצון היינו בחינת אור וחיות ממש. כי כאשר עלה במחשבה ורצון, הרי זה הרצון במחשבה, הוא מקור להמשכת אור והחיות ממש, להיות הדבר חי במציאות כך וכך, כמו שעלה ברצונו. אז מה כתוב? אז כתוב פה שמה שעלה ברצון והמחשבה, הוא, מה שעלה במחשבה וברצון, הוא מקור להמשכת האור והחיות ממש, להיות הדבר חי במציאות כך וכך. אז אם זה באצילות, אז ספירות, ואם זה בבריאה, שם כבר יש מלאכים ונשמות וחלות ועוד מלא דברים. אז ככה עלה ברצון. ואיך שעלה ברצון זה מיד נהיה המשכת אור וחיות. ואז למטה זה להיות הדבר חי במציאות, כי כך עלה ברצונו. כל המציאות, אין הגשמית ואין הרוחנית ואין האלוקית, זה כך עלה ברצונו. ואיך שעלה, אחרי זה זה ירד למטה ונהיה. ולא כמו רצון האדם שלא יפעול וימשוך חיות לדבר מה שרוצה. הרצון שלנו לא ממשיך שום חיות לשום מקום. אם אני רוצה כוס קפה, אז אני ממשיך איזושהי חיות בקוס קפה? מה פתאום? אבל כשהקדוש ברוך הוא רוצה, אז נמשך הדבר עם אור וחיות, וגם נמשך הרצון, שככה הוא רוצה שזה יהיה. הוא רוצה שיהיה נמלים, אז ככה נהיה, אז נמשך להם החיות והאור שלהם והמציאות שלהם. הוא רוצה שיהיה קינים, אז ככה זה נהיה. אתם יודעים את המילתא דבדיחותא. מה יש לו רגליים והוא הולך על הראש? קינה. יש לה רגליים והיא הולכת על הראש של הילדים. אז כל דבר בעולם זה עלה ברצון. גם דברים שעוד לא קרו כבר עלו ברצון. וכל מה שקרה זה כבר עלה ברצון. והרצון העליון הוא זה שמחיה את כל מה שלמטה ממנו. הרצון העליון הוא זה שמחיה את מה שלמטה ממנו. אבל בחינת רצון העליון הוא המחיה ממש, כי מיד שאלה ברצונו שיהיה כך וכך, מיד נמשך אור והחיות כך וכך.
כמו ויאמר אלוקים יהי אור. שחפץ השם שיהיה מציאות אור מיד, ויהי אור, וכי גוונה. איך שאלה ברצון של השם יתברך, של אורן סוף, איך שאלה הרצון, מיד זה נהיה למטה. מיד נמשך האור והחיות, ויאמר אלוקים יהי אור, שחפץ השם שיהיה מחציות אור, מיד ויהי אור, וכאי גוונה, בכל התאבות העולמות היותר עליונים הדרום המעלות. עד כאן הבנו? עכשיו, יש דברים שהם לא בריאה, הם אצילות. בריאה זה כבר שיש שם משהו, מלאכים, נשמות, אבל אצילות זה אלוקות. אז גם האלוקות, גם עולם האצילות, כשהוא עלה ברצון, במחשבה הקדומה, מיד הוא נהיה עולם האצילות. וזה מה שיהיה כתוב עכשיו. כמו להיות התאבות אור האצילות, מיד שאלה ברצון המחשבה הקדומה לזה. איפה זה המחשבה הקדומה, זוכרים? מהשיעור של אתמול? איפה זה המחשבה הקדומה? מלכות של אור אין סוף. שזה התפשטות מלכותו. התפשטות המלכות. כמו שנתנו את הדוגמה עם ה... תמרור עצור, למה אתה עוצר בעצור? כי המלך ציווה. אבל מה, המלך לא שם את התמרור עצור, נכון? הוא ציווה דרך שר התחבורה, דרך מעץ, דרך המהנדסים, דרך הפועלים, שפה יהיה תמרור עצור. כשעוצרים בעצור, וברוך שם כבוד מלכותו, אז עוצרים בגלל כבוד מלכותו, המשכת המלכות. כמו להיות התאבות אור האצילות, מיד שעלה ברצון מחשבה הקדומה, לזה מיד נמשך מקור התאבות אור האצילות. אז איך שאלה ברצון של השם יתברך, אור אין סוף, מלכות, אור אין סוף, דרך שם, עצמות ומהות, רצה שיהיה אצילות, מיד נהיה אצילות. איך שהוא רצה, מיד נהיה אצילות. מיד שאלה ברצון ומחשבה הקדומה, איפה זה המחשבה הקדומה? מלכות דאור אינסוף. לזה מיד נמשך מקור התאבות אור האצילות, רק שבחינת הרצון הקדום, מאיר בעלם בחינת סובב ומקיף. אז זה מאוד חשוב מה שכתוב עכשיו. מבחינת הרצון הקדום מאיר בעלם בחינת סובב ומקיף, מחר נקרא רצון לרצון בכללות כנל. אז ברגע שהוא רצה נהיה האצילות, אבל יש משהו מעל האצילות, מה זה? מה יש מעל האצילות? הרצון להאציל, ולכן זה נקרא רצון הרצונות, רעבה דכל רעבים. והרצון להאציל הוא כאילו במקיף, למרות שהוא בכל, אבל הוא כאילו במקיף, למרות שהוא בכל, והוא נסתר. אז כאילו שהרצון ליצור את עולם האצילות, כאילו מהקצר של, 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 של אצילות, וזה נכון, אבל יש רצון הרצונות, מה רצה שזה יהיה מהקצר של אצילות הרצון? רצון הרצונות. אז רצון הרצונות הוא במקיף, הוא כולל את הכל, הוא גם בפנימי, אבל הוא גם במקיף, ונראה שכאילו הרצון הוא מהקצר דאצילות, אבל באמת הוא... מהרצון לרצון. כולם מבינים או לא? בוא ניתן דוגמה לזה. נתנו את זה לפני שלושה שיעורים. בוא ניתן דוגמה לזה. אתה רוצה לנסוע למירון. אז מה זה הרצון הזה? להתפלל אצל רבי שמעון בר יוחאי, להתפלל על כל הצדיקים והצדיקות שבקבוצה ועל כל עם ישראל.
ואתה בכללם. אז הרצון שלך לנסוע הוא המקיף. הרצון שלך לנסוע הוא המקיף. עכשיו, תוך כדי נסיעה, איזה מישהו עם אופנוע חותך אותך וזה, אז עכשיו אתה צריך לשים ברקס. אז זה הרצון הפרטי. כשעלה לך ברצון הכללי של הנסיעה למירון, אז היה כלול האפשרות הזאת שמישהו יחתוך אותך ותצטרך לשים ברקס. וגם היה כלול לך שבדרך אתה תעצור בכביש 6, יש שם את הבית כנסת של חב"ד, ואתה תתפלל שם מנחה. אז זה רצון פרטי שהגעת לתחנת דלק, מילאת הדלק, ועכשיו אתה הולך להתפלל מנחה בקרוון של בית חב"ד. אז זה רצון פרטי שנכנס בתוך הרצון הכללי לנסוע להתפלל אצל רבי שמעון בר יוחאי קודש הקודשים במירון. אז מתחילים לקלוט מה הולך פה. כן, רצון כל הרצונות הוא גם מקיף והוא גם פנימי, אבל להיות ובפנימי הוא נסתר, אז קוראים לזה מקיף. אז הרצון שלך לנסוע למירון, הוא כולל את הרצון הפרטי שמישהו חותך אותך עם אופנוע בדרך, אז אתה שם ברקס. לשים ברקס עכשיו, זה מועיל מאוד לבעל האופנוע, למרות שאין בעל הנס מכיר בניסו. הוא נכנס בין המכוניות, על זה שאתה שמת ברקס, הצלת לו את החיים. הוא לא יודע את זה. למה הצלת לו את החיים? כי הוא סיכן את החיים שלו. קרה לכם שאופנוע חותך אתכם? קרה יותר מפעם אחת שהקדוש ברוך הוא הציל אותי, שאחד שחותך מימין משמאל ולא חטף מכה, השתבח הבורא והתעלה. לא הביאנו לידי מכה לאופנוע. אז זה שתשים ברקס זה רצון פרטי. ומתי זה קורה? בנסיעה שלך למירון. גם שאתה עוצר בדרך ומתפלל מנחה בבית חב"ד בכביש 6, בתחנת דלק, זה גם רצון פרטי. הרצון הכללי הוא להגיע למירון ולהתפלל אצל קודש הקודשים. רבי שמעון בר יוחאי. מבינים או לא? אז ערב טוב לכולם וברוכים הבאים, אשריכם ישראל על ההתמדה, ממש אשריכם ישראל. כל הצדיקים והצדיקות שנמצאים פה ממש מתמידים. כן, נכון, נשאר כוח. אז ככה, אז הרצון הקדום, רעבה דכל רעבין, שזה מלכות דאין סוף, מחשמה הקדומה, הוא סובב לכל, אבל לא סובב לכל, הוא גם מקיף לכל, הוא גם פנימי לכל. לא מדבר עכשיו על אור פנימי. אור אין סוף זה הכל. עליו קוראים לו סובב. קוראים לו סובב, כי בפנימי זה מוסתר. אבל הוא שם. לתתר פנוי מיני, מיני, מהאור אין סוף. יש איזה נקודה שאין הקדוש ברוך הוא? איזה חלקיק בגודל של אלקטרון, יש איזה מקום שאין הקדוש ברוך הוא? אין כזה מציאות. אין כזה מציאות, ואסור לחשוב על כזאת מציאות אפילו. הכל זה אור אין סוף. עצמות אור אין סוף. אז למה אנחנו קוראים לזה מקיף? כי את האלם לא רואים. אבל באלם הוא גם מחיו מהווה אותנו מעין ליש. עולם האצילות גם כן מתהווה מעין ליש בכל רגע? אותנו מלכות דאצילות מעבר אותנו מעין ליש, אבל עולם האצילות גם מתעלה מעין ליש, ברור. אז היות ואיפה כל הרצונות עלו? איפה כל הרצונות עלו? במחשבה הקדומה, ברצון לרצון, ברעבה דכל רעבין. שמה רעבה דרעבין, שמה כל הרצונות עלו, אז זה הרצון הכללי.
אז הוא מקיף על כולם, כי כולם כלולים בו. הבנו או לא? כל הרצונות, הרצון שיהיה הצילות, אפילו שזה מכתר דה הצילות, זה נהיה הצילות. והרצון דה בריאה, שאפילו שנעשה מהרצון, מהכתר של הבריאה, נהיה בריאה. אבל כל זה, איפה זה היה כלול לפני זה? כל זה היה ברצון הרצונות, במחשבה הקדומה, זה הכל כלול שם. אפילו דברים שעוד לא היו כלולים שם. מה יהיה בעוד דקה? אנחנו יודעים? לא. אבל זה היה כלול במחשבה הקדומה? הקדוש ברוך הוא ידע מה יהיה בעוד, ודאי שידע. אז לכן הוא המקיף של כולם, כי כל הרצונות היו כלולים ברצון הקדום. כולם הבינו שאנחנו קצת מדברים סינית היום. עכשיו, היות והכל היה כלול ברצון, רצון, הרצון לרצון, והוא סובב ומקיף, והוא מחיה ומהווה אותם, אז מה קורה? אז זה בשווה בכל העולמות. כי אותו, האצילות שזה ביחס אלינו זה אינסוף יותר למעלה מאיתנו, והעשייה בתוך רצון הרצונות זה דבר אחד, הכל עלה ברצון שלנו. אשר על כן הוא מאיר ומחיה לכל העולמות בשווה מטעם הנעל ודי למבין. ופה ייתן לנו דוגמה. נתתי לכם דוגמה שאדמור ימצא ייתן אותה בהמשך. נסיעה. אבל עכשיו הוא ייתן עוד דוגמה. פלטרין, שהמלך בונה קומפלקס של ארמון וכל הקשור בו. אז ברצון הכללי עולה פלטרין. אבל בתוך הרצון הזה יש רצונות פרטיים. מהם הרצונות הפרטיים? לשים רצפה כזאת, ומתחת לרצפה לשים חול, כדי שהבלטות יעמדו ישר, וטיח על הקירות, וצבע על הקירות. אז יש רצונות פרטיים לצבע, לטיח, לבלטות, לחשמל, לצינורות, וכו' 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 וכו'. אבל מה הרצון הכללי? לבנות פלטרין. הבנו? תכף הוא יגיד את זה בצורה מאוד מוסברת ומושכלת. אבל הרצון לבנות פלטרין הוא רצון כללי. ואיך בונים את זה? כל דבר במקומו. הצנרת של החשמל פה, הצנרת של המים פה, הבלטות פה וכו' וכו'. ויובן כל זה על דרך משל, כאשר הוחלט ברצון המלך לבנות פלטרין גדולים, וכהי גם לה. תכלית רצון זה הוא רק שיהיה פלטרין בנוי בשלמות כמו שאלה ברצונו מכבר. ואם כן, הרי זה רצון כללי בלבד. מה הרצון? פלטרין, זה הרצון. כן, אבל פלטרין צריכים פרטים. נכון מאוד, זה מזכיר את החוכמה והבינה, נכון מאוד. אך הנה כלול בו כל פרטי הרצונות, הבאים בו בגילוי אחר כך, שהרש לאחר שלב ברצונו בכלל שיהיה לו בניין פלטרין, זה מוכרח שיתחיל במלאכתו בפועל ממש, הרי זה רצון שני הבא בגילוי להתחיל מלאכתו, אז מה הרצון הראשון? שיהיה פלטרין. מה הרצון השני שכבר, שנובע מהרצון הראשון וכלול ברצון הראשון? להתחיל לבנות, כי אם זה רק בדמיון הזה לא יקרה כלום, לא ייבנה שם כלום. אבל הרצון השני שכלול ברצון הראשון זה לבנות. אם הוא רוצה שיהיה פלטרין ורוצה להביא את זה לפועל, צריך לבנות, לא? אי אפשר, אוקוס פוקוס, בילי בוקוס, אין ארמון. אז צריך שזה יהיה בפועל, אז הרצון השני לבנות כלול ברצון הראשון, לעשות פלטרים.
עכשיו, הרצון הכללי הוא נסתר, כי זה רק בראש של המלך לעשות פלטרים. אבל להתחיל מלאכה, לקחת קבלן, לקחת צבאי, לקחת, זה איך קוראים לזה, ששמת בלטות. נו, שכחתי פתאום. נו, איך קוראים לו, שכחתי. רצף, כן, רצף, תודה. בעניין הזה נגיד לכם מילתא דבדיחותא, חלקכם כבר שמעתם אותה, וחלקכם כבר שכחתם אותה, אז אפשר לספר, אבל ליה זוכרת אותה. סבא אחד הולך, מילתא דבדיחותא, סבא אחד הולך עם הנכד שלו בתל אביב הישדה, אתם יודעים, חוב ביאליק שם. חוב ביאליק. אומר לנכד שלו, אתה רואה את הבית הזה? כשאני הייתי צעיר, אני בניתי אותו. טוב, עוברים עוד כמה בתים, עוד כמה רחובות. אתה רואה את הבית הזה? כשאני הייתי צעיר, אני בניתי אותו. עוד כמה רחובות. אתה רואה את הבית הזה? כשאני הייתי צעיר, אני בניתי אותו. תכף נברך אותה. אז אחרי שהוא מראה לו כמה בתים שהוא בנה, הסבא לנכד, אז הנכד של אותו, סבא, תגיד, כשהיית צעיר, היית ערבי? יש לך יום הולדת היום, גילה? שיהיה אריכות ימים ושנים טובות תוך בריאות איתנה, נחה, לא, אז היא. אז שיהיה, גם בזה, שיהיה אותם ברכות. שיהיה נחת חסידים מכל הילדים בעזרת השם. בריאות איתנה לכם ולכל מי שכאן ובכל עם ישראל. גילה, את צריכה להביא לנו פקלה. את יודעת מה זה פקלה, כן? ולא לשכוח לשים חצ'פורי בתוך הפקלה. הנה, כתבתי. כן. טוב, בסדר. יפה. טוב. אז אז הרצון השני שהוא כבר בגלוי, הרצון הראשון הוא בנסתר. הרצון הראשון הוא בנסתר, שיהיה פלטרין, זה רק בראש של המלך. אבל ברגע שהוא מצווה, תביאו קבלן, תביאו רצף, תביאו טייח, תביאו זה, תביאו זה, תביאו חול, תביאו בטון, תביאו צינורות, תביאו חשמל, אז זה כבר יצא מן האסתר אל הגילוי. אתם? מתחילים לקלוט למה הוא, אתה מתחילים לקלוט למה הוא חותר אדמו"ר האמצעי. עכשיו, אחרי שיצא כבר הרצון השני, שיתחיל במלאכתו, אז יעלה רצון שלישי. ולאחר שיתחיל מוכרח שיעלה רצון שלישי, איך ובמה לעשותו? אם באבנים, או בעצים, או באיזה ציור, וכי גם עכשיו הוא רוצה שהחלק הזה של הארמון יהיה מאבנים, והחלק הזה של הארמון יהיה מעצים, ופה תהיה בריכה, וכו' וכו'. אז זה כבר מחשבה שלישית, אבל זה גם בגילוי. רק המחשבה הראשונה היא במקיף, היא באסתר. ואחר כך, בעוסקו במלאכת הבניין, מתחדשתים לו רצונות רבות פרטיות לכל דבר מלאכה שבו, בפרט כמו לקירותיו ולחלונותיו ולדלתותיו והרצפה עד כלות גגו וכל פרטי חלקיו הקטנים, גם שהם דברים תפלים לתפלים, כמו האפר שבקרקע, מתחת לבלטות צריך לשים חול. אם לא, בלט אחת תהיה ככה, בלט אחת תהיה ככה. אז בגלל שהם שמים חול, הם מיישרים את זה שיהיה אותו דבר ישר. כמו האפר שבקרקע שתחת הרצפה, או האפר שעל גבי הקורה וכי גבנה,
לכל אחד ברצון בפרט, כי אפשר שיושלם שלמות עניין הבניין בלעדם. אז מה הוא אומר לנו? שיש רצון כללי שזה להקים פלטרין, ויש רצון פרטי. איך עושים את זה? עם מצים, עם פלסטיק, עם צינורות, עם חשמל? אבל הכל כלול בתוך הרצון. אז כל הרצונות הפרטיים כלולים בתוך הרצון הכללי של להקים פלטרין. הבנו? והרי גם הם נכללים בכלל הרצון השלם, שלם ברצונות תחילה, מכבר שיהיה לו בניין פלטרין. אז הנסתר והמקיף את הכל זה הרצון לפלטרין. מה זה בעולמות? מה זה בעולמות? זה עצמות אור אינסוף. ואיפה הספציפי? הנקודה המיוחדת, מלכות דאור אינסוף. זה רצון הרצונות, זה המחשבה הקדומה. ואחרי זה יש רצונות פרטיים, שיהיה עולם הצילות, נהיה עולם הצילות, ואחרי זה רצון פרטי שיהיה מכתר. אחרי זה שיהיה עולם הבריאה, נהיה עולם הבריאה. הבנו למה הוא נתן לנו את המשל של פלטרין? כדי לתת לנו משלים. כן, נכון. כדי לתת לנו משלים על כלל הבריאה, שיש רצון כללי, יש רצונות פרטיים, אבל כל הרצונות הפרטיים הם מים כלולים, פלטרין וארמון, או ארמונות, או קומפלקס של ארמונות, כי בארמון יש איפה שהמלך גר, ויש בניינים אחרים איפה שהעבדים גרים, ובניינים אחרים איפה שהאורוות, ובניינים אחרים איפה שהחיילים. פלטרין זה קומפלקס של ארמון המלך, זה פלטרין. עכשיו, תגידו לי לפני שנקריא ונלמד. אם אין את התגשמות כל הרצונות הפרטיים, האם מושלם הרצון הכללי, המקיף? לא. זאת אומרת, כדי שיושלם הפלטרין, אז צריכים הכל. פלסטיק בקיר לשקע, ופלסטיק בקיר למתק של מדליק את האור, ומסגרת לחלון, וחלון, וטריס, וחוט להרים את הטריס, ווילון, וזכוכית בחלון, וכו'. זאת אומרת, אם לא מושלם הרצונות הפרטיים, אז לא מושלם הרצון הכללי. רק שמה אצלה, הקדוש ברוך הוא זה בדיוק ההפך. קודם היה הרצון הכללי, ששם כלול הכל, ואז נהיה הרצונות הפרטיים. אז זה כמו שאנחנו תמיד אוהבים כמעט בכל שיעור. כן, נכון. כמו שאנחנו, יפה, כל הכבוד, הברקה חזקה ביותר. כמו שאנחנו תמיד כמעט בכל שיעור מקשרים את זה לבית, איך זה שייך לבית? חתונה. אתמול סיפרנו סיפור על גירושין. מה היה הסיפור על הגירושין? הסיפור היה שהצדיק, הרב זרוק, הגיע אליו בחור, והרב זרוק היה עיוור בעיניים הגשמיות, אבל היו לו עיניים רוחניות. אז הוא שאל את הבחור, אתה היית בשידוכין היום? הוא עיוור, והוא רואה את ה... הוא רואה, לא רואה, רואה בעיניים הרוחניות, הבחור נכנס לישיבה וקורא לו, ואומר לו, היית בשידוכים? הוא אומר לו, כן. אז הוא התחיל לפקוט. אז הוא אומר לו, אז מה, לא להתחתן איתה? הוא אומר לו, כן, תתחתן איתה.
אז הוא אומר לו, אז למה אתה בוכה? אז הוא לא ענה. והיה להם שלום בית, סיסו ושמחו. והוא אמר לו, הצדיק אמר לו, יהיה לך ממנה ארבע ילדים. יהיה לך ממנה ארבע ילדים. עברו שנים, ואז הבעל היה סיסו ושמחו שם, לא יכל לעמוד יותר בחוסר שלום בית שיש שם, אז הוא בא לצדיק, והצדיק מובן שהוא ידע, הוא אמר לו מראש מה יהיה, אז הוא שואל אותו מה יש, אז הוא אומר, אני רוצה להתגרש, לא יכול לעמוד בשלום בית הזה, בחוסר שלום בית הזה. אז הוא אומר לו, וכמה ילדים יש לך? לא שהצדיק לא ידע. אז הוא אומר לו, ארבע, אז הוא אומר, אתה יכול להתגרש ולהתחתן עם מישהי אחרת, כי כל התיקון שלך, וזה בגלל זה בכיתי אז, כשראיתי את החוסר שלום בית שלך, זה היה להביא ארבע ילדים לעולם. אז שמישהו נכנס לחופה, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, מה התכלית? מה התכלית של החופה? ילדים זה התכלית. כי ואיך ילדים בקדושה ובתורה בקדושה ובתורה למה? כי הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. ומה אנחנו אומרים בשבע ברכות? שאסר לנו והתיר לנו, תכף נגיע לזה. עכשיו, בשביל להבין את השאלה גם שאתם שאלתם, כאשר יהודי מתחתן עם יהודיה, אז מהו שלשלת הדורות מאברהם אבינו, אבותינו הקדושים, יצחק אבינו, יעקב אבינו? כשמישהו מתחתן עם גויה ונולד לו בן או בת, יש המשך לשלשלת הדורות, או שזה ניתק? זה ניתק. זה ניתק. עכשיו, גם המבוגרים, ולא רק המבוגרים, גם אלה שבגן עדן, האם הבן או הבת למטה משפיעים על הגן עדן של האבא, או האמא, או הסבא, או הסבתא למעלה? בטח שכן. זה שלשלת הדורות בקדושה או בתארה. לא רק שזה, סיפרנו לכם אפילו את הסיפור שמישהו בכלל לא היה דתי, ולמעלה הוא קיבל וכו', וכשהבן שלו נכנס לתלמוד תורה, העבירו אותו לגן עדן. סיפרנו לכם את הסיפור עם סימה אקריל, כן? אז הבן והבת משפיעים למעלה, משפיעים למעלה. אתה שומר שבת, זה יש תענוגות שם. אתה נותן צדקה, נגיד לכם מילתא דבדיחותא. אתם יותר מדי רציניים היום. רק פעם אחת, אמרתם חה, כתבתם חטא, רק פעם אחת. אז אחד, תכף. אחד, אבא שלו נפטר, כשהוא הגיע למעלה, שמו אותו בגימל שהוא לא גן עדן. למחרת באו, הכניסו אותו לגן עדן. אחרי שני ימים, הוציאו אותו מגן עדן, החזירו אותו לגימל. אז אומרים, הוא שואל אותם, מה, אתם לא יודעים מה, לאן הבן אדם צריך ללכת? אז רגע, חכו עם הרצינות, תכף מגיע. אז הוא אומר, מה, אתם לא יודעים לאיפה צריך פה ללכת? אומרים לו, כן יודעים. אז הוא אומר, מה זה, העברתם אותי כבר
שלוש פעמים, פעם ראשונה לג', אחר כך לגן עדן, אחר כך שוב לג', אז אומרים לו נכון. כשבאת לפה, קיבלת ג', כי זה לפי המעשים שלך. אחרי זה הבן שלך נתן צדקה מאוד גדולה, לעניין מאוד מאוד חשוב, אז העבירו אותך לגן עדן. אבל אחרי זה הצ'ק חזר. אז לענייננו, ודאי שאנחנו בקפשי דרחמנה מלאך. בקפשי דרחמנה מלאך. אנחנו לא יודעים שום דבר. כלום אנחנו לא מבינים. אני סיפרתי לכם לפני שנה, אבל אם אתם רוצים, אספר לכם עוד פעם, בשביל שתבינו את העניין הזה. בוא נראה אם זה פה בספר השני. נראה. אני מקווה שאתם קוראים את הספרים. טוב, אז מי שרוצה יכול לעקוב אחריי בספר הזה, נפלאות הצדיקים א', עמוד 923. קדושת מרן, אדמור מרש מבובוב. עכשיו, היה שם אחד יהודי, שם נפתלי בנימין אקשטיין, והתחילו לראות מה הנאצים עושים ליהודים, והבינו שהתכלית הוא להרוג את היהודים. אז הוא הלך ותייעץ עם חסיד גדול, מה לעשות? בספר הראשון עמוד 923, נפלאות הצדיקים א', 923. אז הוא הלך ותייעץ עם חסיד אחד, מה לעשות? הרי כנראה ייקחו אותו ואת אשתו ויהרגו אותם. ויש להם ילד. ויש לו חברים גויים שיכולים להציל את הילד. אז הוא לא יודע מה לעשות. האם לתת את הילד? ואם הוא ילך איתם, אז הוא יכול להרג על קידוש השם יחד איתם. והחסיד אמר לו, מה אתה רוצה? שיגדל לך בן... אם יארגו אתכם, הוא ניצל בסוף, אבל אם יארגו אתכם, והילד יגדל בבית נוצרי, שלוקחים אותו קתולי, שלוקחים אותו לכנסייה, ואחרי המלחמה לא יהיה מי שיאסוף אותו, ומי שיציל אותו, ומי שיחזיר אותו ליהדות, אז נהיה מילד יהודי, ילד... יהודי קתולי שמאמין להבדיל באותו שטות. ככה אמר לו החסיד, והוא החליט ככה לעשות, אבל הגיע לאזור קדושת מרן, אדמור מוערש מבובו, והוא החליט להיכנס אליו. הוא התחפש לגוי ונסע לאדמור, והנה עכשיו אנחנו אומרים לעמוד 924, ואני מקריא מילה מילה. נכנסתי לרבנו, והנחתי לפניו הבעיה ובקשת עצה. ואצלי היה החלטה נחושה, שמה שהרבא יגיד, יצווה אותו עשה. לעבר כמה דקות, והאדמור אמר לו, נפתלי בנימין, אינני יודע מה אתה מתלבט. כל יהודי מחויב להציל את עצמו, וכל ילד יהודי חייבים להציל אם רק יש אפשרות. למה?
בעדי כבשי דרחמנה למה לך, בסודות ובנסתרות של הקדוש ברוך הוא למה לך. איננו צריכים להתערב בדרכי הריבונו של עולם. תן את הילד לגוי, והשם ידבח יעזור שאתה תישאר בחיים, ואשתך תישאר בחיים, והילד יישאר בחיים. כך אבי. הוא נשאר בחיים, והוא ניצל, והוא מצא אחרי המלחמה את אשתו, ומצא את הבת שלו. בסוף הסיפור ידועים, בסוף הסיפור יודעים כולנו, רבי נפתלי בניינים קיים השערה בצבא, וכולם נשארו בחיים, הוא מצא אחר המלחמה את הילד הקטן משה. עכשיו בוא תשמעו משהו, סיפור, משהו, מה שאת עושה פה פרצוף בוכה, זה כלום לעומת הסיפור הבא. תכף תעשי כמה פרצופים בוכים, תראו. כשהייתי פעם בתי שצא כמו קדושת מרן אדמור, זכרו יגן עלינו בליל שבת קודש, פרשת נוח תשי"ד, בווסטסייד, בניו יורק. רבנו זצ"ל דיבר אז בקדשו אודות הצלת ילדים בשעת שמד. רבנו זצ"ל הראה אז בדעת זקנים מבעלי התוספות, פרשת נוח על הפסוק, ואך את דמכם לנפשותיכם את ראש. בסוף שם כתוב בזו הלשון, ומעשה, סיפור אמיתי. ודעת זקנים מבעלי התוספות מביאים את הסיפור הזה. מעשה ברב אחד ששחט הרבה תינוקות בשעת השמד, כי היה ירא שיעבירו מלדת. והיה רב אחר עמו והיה כועס עליו ביותר, קראו רוצח, והוא לא היה חושש. ואמר אותו הרב, אם כדבריי ירג אותו רב במיטה משעונה, וכן היה חולה. ואחר כך נתבטלה הגזירה, ואם לא שחט אותם התינוקות, היו ניצולים. אז בעדי כבשי דרחמנה מלך. אז יש, נכון שאנחנו, יש לנו את הדעות שלנו, איך ומה. אבל יש דעת, אבל יש דעת, יש דעת תורה. יש דעת תורה. ודעת תורה זה להציל. זה דעת תורה. עד היום אתם יודעים שהבישוף הראשי של צרפת הוא היה יהודי ניצול שואה. והוא עד כדי כך היה שלפני שני אפיפיורים רצו לעשות אותו האפיפיור הכללי, יהודי. רצו לעשות אותו האפיפיור הכללי של כל הקתולים. והחסידים של חב"ד בצרפת רצו ללכת אליו לנסות להחזיר אותו בתשובה, והרבא לא הרשה. שאלו את הרבא, הוא יהודי, הוא ניצול שואה, היה ילד בשואה. הלכו שאלו את הרבא, רצו ללכת להחזיר אותו בתשובה, הרבא לא הרשה. הנה, דנה היא מצרפת. יודעים למה, כי הוא היה שקוע עמוק בקליפה. הוא היה שקוע עמוק עמוק בקליפה. רחמנות על נשמה. את שמעת על הבישופ הראשי של צרפת שרצו לעשות אותו אפיפיור, שהוא היה יהודי ניצול שואה? דנה. אז טוב, אז תשאלי את ההורים שלך אם יגידו לך. זה באמת, יכול להיות שזה לפני שנולדת גם כן. אז תשאלי את ההורים על מה מדובר. הבישופ הראשי של צרפת. והרבא לא הרשה ללכת לחסידים, לא הרשה ללכת להחזיר אותו בתשובה. היה שקוע עמוק, זה רחמנות. ילד שעבר, הבנתי. טוב, יפה. ברוך השם. שתזכו השנה לחבוק בן זכר. יחד עם עוד בת, תאומים. שהבן יצא ראשון כדי שיהיה פדיון גם כן.
על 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 מה לחזור, כן, בלידה טבעית קלה כתרנגולת. על מה לחזור? אמרנו הרבה דברים, אמרנו סיפורים על השואה, אמרנו על מה לחזור. על הבישופ של צרפת. על הבישופ את מתכוונת? הבישופ של צרפת, הוא היה ניצול שואה. ילד שניצול ניצול בשואה, השם ישמור. רחמנות על נשמה. גם עבר שואה וגם נהיה מאמין באמונה הנוצרית, שמרחם. אז הבישופ של צרפת, הוא היה יהודי. רצו לעשות אותו אפיפיור, לפני שני אפיפיורים, אולי שלושה כבר. והחסידים של חב"ד, אחרי השואה, רצו ללכת אליו, להחזיר אותו בתשובה. שאלו את הרבה, והרבה לא הרשה ללכת אליו. רחמנות על נשמה, גם עבר שואה, גם נפל לנצרות, שבשמו. בכבשי דרחמנה מלאך, בדברים הנסתרים של הקדוש ברוך הוא, אין לנו עסקים, לא מבינים בזה כלום. עכשיו, איך הגענו בכלל לכל הנושא הזה? מה הרצון מהרצון הכללי ומהרצון הפרטי? הרצון הכללי, בשביל מה יש חופה? הרי גם הגויים מביאים ילדים, והם לא צריכים להתחתן כדי להביא ילדים. אלא שהכל יהיה בקדושה או טהרה, זה הנקודה. איך אנחנו אומרים, שנייה, פה הסידור שלי. בואו נמצא פה שנייה. מה אנחנו מברכים בחופה? נכון, שבע ברכות, למה אני לא מוצא את זה? רק שנייה. נכון. כן, אז ככה, שימו לב, אנחנו בחופה אומרים שהכל ברא לכבודו. מה זה שהכל ברא לכבודו? החתן והכלה. כשהכל ברא לכבודו, אז באיזה קדושה ובטהרה זה צריך להיות? אחרי זה יוצר האדם. למה לא כתוב אדם וחווה יוצר איש ואישה? כי יוצר האדם, איך הקדוש ברוך הוא ברא את אדם וחווה? כמה הוא ברא אותם? שניים? כמה הוא ברא אותם? אחד. הם עמדו מחוברים. יוצר האדם, איש ואישה, אחרי זה היה הנסירה, נכון. אחרי זה, אשר יצר את האדם בצלמו, אז איש ואישה זה בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עדי עד. מה זה הבניין עדי עד? הילדים. הילדים שלך, והילדים של הילדים, והילדים של הילדים, בניין עדי עד. ואחרי זה, סוס תסיס ותגל הכרה בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה.
שמח תשמח רעים אהובים כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. אז תבינו מה צריך להיות בשלום בית, כל הזמן צריך להיות שמחה שם בתוך השלום בית. אז איך אפשר לקלקל את זה עם לריב? ואחרי זה אשר ברא ששון ושמחה, לא ששון ושמחה כמו שאמרנו קודם, ששון ושמחה בסוף התגרשו. ברא ששון ושמחה, זה מה שצריך להיות בבית של כל יהודי, ששון ושמחה, לא לריב. ועל מה רבים? מה עשה ששפכת חלב פה עוד פעם? חתן וקלה, גילה רינה, אז מתי היית קלה פעם אחרונה? יש קלה קלה ויש קלה כבדה, אבל מתי היית קלה? רק בחופה? או שגם עכשיו האישה, האשת חיל היא גם כן קלה? אשר ברא ששון ושמחה, חתן מי מפריע לששון והשמחה? הבעיה בשלום בית. מי מפריע לחתן וקלה? למה את לא, מה, לפני 40 שנה היית קלה, ומה עכשיו את לא קלה? הנה, כתבתם לנו, הנה ליה כתבה לנו. ז'אן מרי. אהרון לוסטיגר, השם ישמור. השם ישמור. מחמנות, והיה ניצל שואה. גילה, רינה, גילה, הנה הזכירו אותך פה בשיעור, בהשגחה פרטית. רינה, ססון, שמחה, גילה, רינה, דיצה, חדווה, אהבה ואחווה, שלום ורעות. 9 דברים, נו, על זה צריך להיות בנוי הבית. על זה צריך להיות בנוי הבית, על 9 דברים האלה. כן. מהרה השם אלוקינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה זה כבר הגאולה. כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגיונתם. אז תגידו לי למה לא להמשיך את למה לא להמשיך את זה על כל החיים? למה שזה יהיה רק תחת החופה? הורידו את המקלות, זהו, אפשר לריב. עכשיו עוד דבר, עוד דבר, אמרנו בקדושה ובתארה. אז אנחנו אומרים, ברכות האירוסין, מה אומרים? מה אנחנו אומרים בברכות האירוסין? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות. רק נשוי מותר לך. ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושים, קידושים, קדושה. מה ההמשך? ברוך אתה השם. מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אז מה הרצון הכללי? מה הרצון הכללי? חתונה. אבל זה הכל צריך להיות בקדושה ובתארה. אז עוד הפעם. עוד הפעם.
למה שלא תמשיכו להיות חתן וקלה כל ה-770 שנה שאתם נשואים? איך שמפרקים את החופה, אפשר לריב, מי אמר. נו, מה אתם אומרים? למה שלא תישארי קלה? אמרנו, יכול להיות קלה כבדה, אין בעיה. אבל למה שלא תישארי קלה? נכון, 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 נכון. נכון, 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 נכון. עכשיו, אז מה זה הרצון הכללי של החתונה? שלום בית, כל התשע דברים, רינה, דיצה, גילה, חדווה, שמחה, ססון, כל התשע דברים. זה הרצון הכללי. כן, ברכת האירוסים, נכון. נכון. שרסר לנו והתיר לנו על ידי חופה וקידושים. כל היתר עשו. גם את זה שוכחים, לצערנו הגדול. עכשיו, הרצון הכללי זה שאשר יצר בצלמו. מי זה יצר בצלמו? איש ואישה זה אחד, זה נשמה אחת שירדה בשני גופים. אשר יצר בצלמו, בצלם דמות תבניתו. אז למה שלום בית לא ככה? אז הרצון הכללי זה הכל. הרצון הכללי זה הכל. והרצון הפרטי זה, טוב, היום השבת ניסע לאמא שלה, והשבת הבאה ניסע לאמא שלו. להורים שלה, להורים שלו. זה כבר רצונות פרטיים, אבל הכל היה כלול ברצון הכללי של החתונה. אתן לכם דוגמה. יש פה מישהו שלא רוצה ילדים חסידים? כולם רוצים ילדים חסידים. האם יש הפרש בין הרצון של הבעל לילדים חסידים לרצון של האישה לילדים חסידים? מה פתאום? אין שום הפרש. זה הכל כלול ברצון של החתונה. הכללי, להתחתן. אז ככה, בעולמות העליונים, הרצון הכללי, רעבה דקול רעבין, רעבה דקול רעבין, מלכות דן סוף, מחשבה הקדומה, שם עלו, כל הרצונות היו כלולים שם. גם הרצון לשלום, הרצון, הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיו בשלום בית? בטח דוגמה אישית, ברור. מה אתם אומרים? איך עלה שם במחשבה הקדומה? הוא רצה שתהיו בשלום בית? אז אם אין שלום בית, זה נחת רוח לפניי שאמרתי ונעשה רצוני? אם אין שלום בית, ברור שלא. זה לא נחת רוח לפניי. זה גם לא נחת רוח לפניך או לפנייך. מי אוהב שיש אש? נכון, נכון. עכשיו, אז כל הרצונות הפרטיים היו כלולים ברצון, ואז לכן הוא המקיף שלהם. לא רק שהוא המקיף שלהם, הוא גם מחיה אותם. הוא לא רק מקיף עליהם. הוא גם מחיה את כל הרצונות הפרטיים. בסדר? אז זה קצת מתחיל להתיישב על השכל.
אם כן, הרי אין הפרש כלל, עניין שלמותו של הרצון הקדום, בין עיקר תחילת הרצון המלאכה לגמר רצונותיו הקטנים, בסופו לגמר דברים תפלים כאי גוונה. כמו שהמלך רוצה לבנות את הפלטרין, הרצון שלו פלטרין. עכשיו צריכים חול, צריכים פלסטיק, צריכים צינורות, צריכים חשמל, צריכים... בסדר, זה רצונות פרטיים, כדי להשלים את הרצון הכללי. ואז מה שאמרתם נכון, נדמה לי גילה אמרה את זה, כל הכבוד, זה דירה בתחתונים. אנחנו כולנו הפועלים של הקדוש ברוך הוא, פועלי יום ענן, כדי להשלים את הרצון של הקדוש ברוך הוא הכללי, דרך הרצונות הפרטיים שיהיה לו דירה בתחתונים. נחת רוח לפניי שאמרתי הוא נעשה רצוני. כי כולם בשווה עלו ברצון הקדום, כי, אז, כי ודאי כאשר עליו הוחלטת לו שיהיה לו בניין פלטרין, ידע שאי אפשר לבניין בלא מעזיבה, מעזיבה זה מרזב, מה שמוריד את המים, שעל גבי הקורה או אפר שבקרקע הרצפה וכאי גוונה. ואם כן עלה ברצון הקדום, שיהיה גם מעזיבה בבניין הפלטרין, כאי גוונה. ואי אפשר לומר שמה שיש שורש לרצון בעיקר הבניין ברצון הכללי הוא יותר נעלה משורש הרצון האחרון הקטן בעשיית הרצפה וכאי גוונה. כי ברצון הכללי עלה כל הרצונות הפרטיים, אז ממילא זה הכל שווה. מאחר שכל עיקר עניין רצון הכללי הקדום הוא רק שיהיה לו פלטרין. אם כן, מה לא עניין הפרש בין רצון שבתחילת מלאכתו לרצון שבסוף מלאכתו, הכל ברצון אחד הוא רוצה. דהיינו, כמו שרוצה, בעיקר הבניין מטעם שעלה כבר ברצונו, כן הוא רוצה דבר צריך לבניין בסופו מטעם שכבר עלה, גם זה ברצונו. זה ברור שכל הרצונות הפרטיים כלולים, אז את אומרת שאומרים פלטרין. טוב. אבל אני מאוד מודה לך שאת נותנת לי את הכבוד שאת חושבת שאני יודע לקרוא עם הניקוד נכון. זה טוב שאין ניקוד, כי אז לא יודעים שאתה לא יודע לקרוא עם ניקוד. אז הרצון הכללי הוא כולל את כל הרצונות הפרטיים, וזה לא משנה אם הרצון הראשון, השני, התכלס, מה התכלס? שיהיה הרמון, שיהיה פלטרין. שכבר עלה גם זה ברצונות תחילה, אבל שניהם יגזור עומר ברצון אחד פשוט, אז ברצון הכללי זה רצון פשוט. אחרי זה יש מלא רצונות, לבנות חלונות, חשמל, מים וכולי, בלטות. שהוא מפני אשר כבר עלה ברצונו שיהיה לו פלטרין. כמו שאי אפשר להיות בלי שיגזור תחילה מלאכתו, כן אי אפשר שיהיה גמרו בלי שיגזור מלאכת סופו. ועל דרך דוגמה, הגם שיסודות הבניין צריכים הוצאה מרובה, ועל חלקיו התפלים שברצפה וגם בסופו הם בהוצאה מועטת מאוד, על שניהם יחול הרצון הכללי בשווה, ולא יחול הרצון הכללי ביסוד הבניין, מבחינת פנימיות יותר מבגדו ורצפה שלו. זאת אומרת, סך הכל הרצונות הכלליים, זה לא משנה, הרצון הזה יקר, הרצון הזה הוא זול, זה עולה, היסודות של הבניין עולה מלא, פה עולה לשים חשמל, אז עולה פחות, זה לא חשוב.
הכל זה נכלל ברצון הקדום שיהיה לו ארמון, פלטרין. אף על פי שמצד בחינת גילוי הרצון יחול ביסוד ועיקר הבניין פנימיות יותר, מפני שלעניין כללות הרצון של התחילה שיהיה לו פלטרין, אין הפרש בין תחילתו לסופו כלל, ושניהם עלו משווה ברצונו בעניין כללות רצונו בדבר זה בדעת. כן, נכון. חוץ מזה, במילא אני לא דואג לגבי הניקוד, במילא במבחן בדקדוק העתקתי מהחבר שלי, אבל זה משנה אם זה פלטרין או פלטרין, ומילא העתקתי ממנו. טוב, ברוך השם. אז היום לא להתיק במבחנים, זה היה כשעוד לא צמחה לנו כיפה על הראש, זה היה לפני שצמחה הכיפה. לפני שצמחה הכיפה, התקנו, אבל היום, מה פתאום, אסור להתיק. אתם יודעים, בעניין הזה, יש הרבה אנשים שעושים פרנסה. מה הם עושים פרנסה? הם כותבים את העבודות לסטודנטים האחרים, והסטודנטים האחרים מקבלים אחרי זה את התואר שלהם על סמך העבודה שהשני, כי הם שילמו לשני. דווקא יש לזה תעריפים טובים דווקא. לא מזמן שמעתי על זה. אז יש, יותר חרוצים, הם אלה שתורכים, אבל מקבלים כסף על זה, כסף טוב, זה 2,800 שקל או משהו כזה על עבודה. והוא מקבל את ה-BA שלו, את ה-MA שלו, בגלל שהוא כתב את העבודה. קיצור. הבנו. אלמא דשיקרא. אז בעניין של אלמא דשיקרא, נספר לכם משהו שכבר סיפרנו לכם, אבל בטח רובכם שכחתם כבר, אז נספר עוד פעם. היה שופט ברוסיה, וברוסיה קר, אז יש גרביים כאלה מצמר גבוהות גדולות. עכשיו, איך הוא היה קובע את העונש השופט? לא לפי מה שהלך בדין. בסוף המשפט, הנאשם היה משתחווה לו, ומכניס לו לגרביים מזומנים, לא מקבלים צ'קים שם. מכניס לו בגרביים מזומנים, השופט לא מקבל צ'קים, גם לא כרטיסי אשראי, אין קבלות, הוא לא מקובל, אין קבלות שם. עכשיו, היה איזה פושע אחד גדול, רוצח, ובסוף המשפט הוא משתחווה לשופט, ומכניס לו בוכתות לתוך הגרביים, מלא בוכתות, אין מקום כבר, ממש דוחף, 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 מסביב, וקומה שנייה וקומה שלישית. טוב, אז אז השופט רוצה לראות כמה הוא קיבל, אז הוא אומר מילה אחת, זכאי, צ'יק, דופק עם הפטיס של השניצלים, נגמר המשפט, רץ מהר לחדר, מוציא את החבילות, מה הוא רואה? שהפושע חתך נייר עיתון לגודל של שטרות, ושם אותם בוכתות, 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 ודחף לו על השופט, אומר, אך, איזה אלמא דשיקרא, איזה אלמא דשיקרא. טוב, נו, ואי רצון.
כן, פלטרין זה ארמון. טוב, אז בוא נסכם את זה, שזה לא חשוב אם זה פלטרין או פלטרין, או פלוטורין, לא משנה, כך שזה ארמון. בסדר. נו, ויהי רצון, הקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו, ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו, ואנחנו קצת נעזור לקדוש ברוך הוא. איך נעזור לו? נעשה שלום בית, לדוגמה נעשה שלום בית, ותהי קלה, אחרי 770 שנה שאת נשואה, תהי קלה, ואתה תהיה חתן. לא נורא שהיה באמצע 770 שנה הפסק. לא נורא. אפשר לחזור להיות קלה וחתן, ולא, כן, קלה ככה וקלה ככה, וגם קלה כבדה יש. תלוי כמה עוגות הקלה אוכלת. אז לא נורא אם תחזרי להיות קלה, ולא נורא אם תחזור להיות חתן, אפילו שעבר 770 שנה מהחופה שלך. מותר להיות קלה עוד פעם, מותר להיות חתן עוד פעם, ומי היום והלאה שיהיה בבית ססון ושמחה, גילה, דיצה, רינה, עוד ישמע בערי יהודה, כל מצעלות חתנים, מה יש, מה יש, מה עשיתם את החתונה להרגל? זה שורש כל הבעיות, זה נהיה הרגל, זה נהיה הרגל. אז תעזרו לקדוש ברוך הוא להביא את הגאולה, מה יש? שיהיה קצת שלום בית, מה יש? מה רע בזה? מה אכפת לכם שיהיה קצת שלום בית? אבל בשביל שלום בית צריך את מה שדיברנו בשיעורים האחרונים, מה צריך? אמן, אמן, אמן. מה צריך בשביל שיהיה מידת ההשתוות? מידת ההשתוות. ולא מידת ההשתוות. אתה כבר עושה מידת ההשתוות? את כבר עושה מידת ההשתוות? לא שאת תבדקי אם הוא עושה, את עושה לו מבחן לבעלך, והוא עושה לך מבחן, את כבר במידת ההשתוות? אם לא, אז תשמעי את השיעורים בחסידות. כל אחד מידת ההשתוות של עצמו בלבד. ואם אחד בבית יהיה עם מידת ההשתוות, אחד יהיה בבית עם מידת ההשתוות, זהו, זה יהיה שלום בית שם. שמעת מה הרב אמר? שאם אחד עם מידת ההשתוות, אז יהיה שלום בית, אז אתה תהיה עם מידת ההשתוות. אז אמנם לא עושים חופה בתשעת הימים, אבל להיות והיה לכם כבר חופה, אז לחדש את הקידושין ואת הנישואין מותר, לרענן, קוראים לזה בצבא, קוראים לזה לרענן. אז תרעננו את הנישואין שלך, כן, חדש ימינו כקדם. כן, נכון, נכון. חדש ימינו כקדם. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לעשות את זה. ויזכה אותנו לקבל פני משיח צדקנו הרבה לפני תשעה באב. בפועל ממש, למטה מעשרה טפחים. הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבנו לטובה ולברכה, בטוב הנראה והנגלה. אך טוב וחסד כל ימי חייכם, אריכות ימים ושנים טובות תוך בריאות איתנה, ומי שצריך רפואה שלמה שיהיה לו, אבל שלמה לגמרי, ונחת חסידים מכל הילדים, ומי שאין לו ילדים, הקדוש ברוך הוא ייתן לו ילדים, שיהיה לו נחת מהם, וגם נכדים, ותזכו לרקוד בחתונות של הנכדים שלכם.
ומי שלא נשוי, הקדוש ברוך הוא יחתן אותו עם בן זוגו האמיתית עוד השנה, או בת זוגו, לגברים בת זוגו ולנשים בן זוגם. וכל הברכות שהקדוש ברוך הוא יכול לתת, שייתן. יש לך עם נפלא, הקדוש ברוך הוא, תגאל אותנו. כל טוב סלע, זיווג עוד השנה, רגע ברך הכיתוב, זיווג עוד השנה לסוזן עדי בת חפצי בנו. ושניכן, שנעלה כולנו לבית המקדש השלישי ומלכנו בראשנו. אשריכם, אשריכם, אשריכם ישראל על ההתמדה בחסידות. באמת אשריכם. כל טוב סלם.